חודש טוב, כבר יום שני של החודש, בית אדר, אלול של בית ישראל מגור. אתם יודעים שכשרוצים להתבונן במהות של חודש, יש כל מיני דרכים ואופנים לעשות את זה, העניינים שכתובים על החודש בתורה, השם של החודש, הצירוף של שם הוויה שמכוונים בחודש הזה, וגם משהו מאוד יסודי, ספר יצירה, כתוב שיש לכל חודש חוש. ואת יודעת שבחלק מהחודשים מאוד מאוד ברור הקשר של החוש לחודש. אפשר מיד בקלות לראות את זה. בחלק מהחודשים זה לא כל כך ברור, צריך להתבונן בזה, עד כדי כך שחלק מהמפרשים של ספר יצירה, בעיקר אלה מהם שבאופן כללי כשהם לומדים אוהבים לשנות גרסאות וכל דבר, אז באים ומשנים חלק מהחודשים את מה שמקובל אצלנו בנוסח, כי יותר מתאים להם שהחוש הזה יהיה בחודש אחר. חודש אדר הוא לא כזה, חודש אדר מאוד מאוד קל להבין את הקשר שלו לתכונה שלו, לחוש שלו. חודש אדר זה חוש השחוק. אומרים שחודש אדר עם כל המרבין בשמחה וכל הנהפוך הוא מאוד מאוד, וכל בטח מי ש... עדיין בבית ספר עם כל מה שעושים בחודש אדר, זה חודש של חוש הצחוק, זה מאוד מאוד מתאים. אז מה שננסה היום טיפ-טיפה להתבונן דרך בחודש הזה, דרך הנתיב הזה. יש... נתחיל במשהו שהוא קצת שנשמע כמו צחוק, נשמע כמו בדיחה, ואחר כך ננסה טיפ-טיפה להתבונן בו יותר. יש קשר, יש לפני הקשר הפנימי, רק בצורה של וורט, בצורה של בדיחה, יש פתגם כזה שהוא נמצא גם בעולם, גם בעולם של המוסר מדברים עליו, אבל גם נמצא גם אצלנו בחב"ד. וורט על חודש אלול, שבחודש אלול, כשכבר שבחודש אלול, או כבר כשמכריזים אלול במברכין חודש אלול, אז אפילו הדגים שבים רועדים, או שוב בנוסח החבדי, זה היה שבלובביץ' אמרו שאפילו הדגים שבנהר בלובביץ' רועדים כשמכריזים אלול. אז פעם יצא לי ככה להגיד שעל אותו משקל צריך להגיד שאם כשמכריזים אלול, אפילו הדגים שבים רועדים, אז צריך להגיד שכשמכריזים אדר, כולם צוחקים. ואם רוצים להגיד אפילו מי צוחק, אז צריך להגיד שאפילו, זה מתאים לתיכון, אפילו בחורות צעירות מתחילות לצחוק כשמכריזים חודש אדר. למה להגיד את זה ככה? כי מאיפה באה בכלל המחשבה הזאת? שאומרים שבאלול אפילו הדגים רועדים, מי זה הדגים? אז אני מדעים קצת בדיוק, אנחנו נמצאים כאן בתוך התיכון, בתוך האקווריום שהפכו כאן את התיכון. הדגים זה המזל של חודש אדר. אז אם כשאומרים אלול, אפילו הדגים שהם המזל של חודש אדר רועדים, אז כנראה שבאדר, כשאומרים אדר, אז אפילו בתולה, שזה המזל של חודש אלול, היא צוחקת. יש כאן איזה, צריך לעשות איזה שיווי משקל בין הצדדים. אז שוב, אז זה... לכל הפחות זה בדיחה שגרמה לכמה אנשים לצחוק, אז זה מתאים לחודש אדר. אבל אם רוצים טיפ-טיפה להתבונן בזה יותר, אז אולי נגיד עוד מחשבה קדימה מהבוקר עם הדבר הזה, ואז ננסה... אם רוצים... אם עשינו את הקישור הזה, התחלת לחשוב עוד איפה, האם יש קשר בין שחוק לחודש אלול? זה שיש קשר גם בין הרעדה, בין הפחד, בין היראה של אלול, היתקה, שופר בעיר ועם לוחד, הוא לחודש אדר, אז אנחנו יודעים שיש קשר בין פחד לצחוק. הסוד של פחד יצחק, שבסוף המקום של הפחד הכי עמוק, כשהוא נפטר, כשהוא משתחרר, כשהוא נמתק, אז הוא הופך לצחוק. אני שואל, האם יש שחוק, חוש השחוק זה החוש של חודש אדר, אם יש שחוק בחודש אלול. חייבים להכיר את זה. אז יש, באמנם גם בלובביץ' אמרו שהדגים רועדים, אבל כשבישיבות מוסר אומרים אלול, אז יש ביטוי של רבי ישראל סלנטר, שברגע שאומרים אלול, תוחזנו פלצות, וכל מי שיש, זה פלוט, בישיבות אומרים פלוצס.
אבל מה, כשאומרים למישהו חסיד אלול, מה הדבר הראשון שעולה לו לראש? אני לדודי ודודי לי, זה התחלה טובה. המלך בשדה, ומה המלך עושה בשדה? הוא מראה, מקבל את כולם בסבר פנים יפות, הוא מראה פנים שוחקות לכולם. אז בחודש אלול, הקדוש ברוך הוא מראה לנו, המלך מראה לנו פנים שוחקות. אז אם באדר אנחנו רוצים להגיד, כסוג שנהפוך הוא, אז אם באלול, הקדוש ברוך הוא מקבל אותנו בסבר פנים יפות ומראה לנו פנים שוחקות, אז צריך להגיד שבאדר אנחנו מראים לקדוש ברוך הוא פנים שוחקות, מוכנים לקבל אותו בסבר פנים יפות ולהראות לו פנים שוחקות. כלומר שיש משהו בחודש אדר שזה העבודה שלנו. עכשיו, ברגע שרוצים להתחיל להתבונן, לקחת קצת יותר את האיהורים המבודחים האלה ולחשוב עליהם, אז הדבר הראשון זה כמו שדפנה אמרה, זה חודשים מקבילים. אנחנו יודעים שהלוח שנה בנו אצלנו מ-12 חודשים, אז אפשר כל פעם, כל חודש יש לו חודש שנמצא מולו בלוח שנה, החודש הכי רחוק. יש חודשים שזה טכנית נקרא לזה שנמצא מולו, נגיד, לא, בכל החודשים מה שנגיד עכשיו הוא נכון, אבל יש חודשים שזה יותר מורגש בהם. מה עיקר המשמעות שאנחנו מדברים על זה שיש חודשים מקבילים? שהלוח שנה שלנו יש לו שתי התחלות. או ניסן או תשרי. תשרי זה ראש השנה, אבל ניסן זה החודש הזה לכם ראש חודשים, ראשון הוא לכם לחודשי השנה, וזה שתי התחלות ויש על זה הרבה דיבור, וזה גם שתי עבודות בנפש, שתיהם מתחדשים, הרב תמיד מסביר, שזה בעבודה הפנימית, זה התחזקות והתחדשות, תשרי זה לקחת את מה שיש ולחזק אותו, לחזק את הטוב שבו, את הדברים שהתרופפו קצת לתקן ולחזק, וניסן זה התחדשות גמורה. ותחדש פני האדמה. מלא ניסן, מלא ברור שכשאנחנו מדברים על העבודה שלנו, הכל בעבודה שלנו, אבל יחסית, כשמדברים על התחזקות, זאת עבודה שלנו. מה שאנחנו יכולים לעשות, יש לנו את המציאות שלנו, יש לנו את הנתונים שלנו, ובתוך הדבר הזה אנחנו יכולים להתחזק. לקחת שוב את הדברים, יש בכללי החינוך וההדרכה, הרבי הרייץ מדבר על איך בן אדם צריך איך עושים ניתוח, של מה שבן אדם צריך לתקן. אז יש דברים רעים שצריך לזרוק אותם החוצה ולהכניס משהו טוב במקומם. ויש דברים בינוניים שצריך לחזק אותם. ויש דברים טובים שגם אותם צריך לחזק עוד יותר ולעשות אותם עוד יותר טובים. אז התחזקות זה לקחת את מה שיש ולעבוד איתו. שוב, הדברים הכי גרועים צריך להחליף אותם. הדברים היותר טובים צריך לחזק אותם. הדברים ממש טובים צריך לחזק אותם יותר, לתת להם מקום יותר דומיננטי, יותר משמעותי, יותר מרכזי. אם יש לי משהו שהוא טוב, צריך לחבר אותו לשאר הדברים שלי, שהכל יתרומם מתוך הדבר הזה. אבל ניסן, זה שהתחדשות גמורה, זה כבר לא עבודה שלי. אני יכול, שם בורא דברים חדש. ניסן זה להגיד שהשם מברא את העולם מחדש, שהכל מתחיל מחדש. גם לי יש עבודה בזה, נקראתי להתחבר בזה, להתחבר לזה, להאמין שהשם מחדש בכתובו בכל יום תמיד מעשה בראשית, שאפשר להתחיל מחדש, אבל ההנחה של התחלה מחדש זה יש מאין, זה לא יש מי יש. זה לא שאני לוקח את מה שיש ועובד איתו, שזה מה שאני יודע לעשות בתור נברא, אלא שהשם מחדש יש מאין, ואני צריך להתחדש, אבל זה עבודה שלו. אם, עכשיו, ברגע שאנחנו מסתכלים על הלוח שנה ככה, אז אלול זה ההכנה לחודש תשרי. ואדר זה הכנה לחודש ניסן. אז זה שני זמנים שיש ביניהם באמת קשר פנימי בעבודה שלהם. שני זמנים של הכנה לעבודה, או להתחלה חדשה, לניסן או לתשרי, אולי אני יכול לבוא ולהגיד שני זמנים של סיום. סיום השנה הקודמת. אפשר להגיד חודש החשבון, אם ככה כתוב על אלול, אפשר אולי אפילו להגיד שאם זה התחדשות וזה התחזקות, אז אדר זה יחסית הסיום של השנה. גומרים, ניסן מתחילה שנה אחרת, ותשרי זה בכל זאת יותר על הרצף, התחדשות, התחזקות, אתה באלול, אתה עושה חשבון, זה מה יש, ועם מה שיש אתה מתחזק. זה קצת משמעותי לשלב הבא שנרצה להתבונן בו, להגדיר את זה ככה. גם אנחנו בסוף, החודש הזה לכם ראש חודשים, ראשון לכם לחודשי השנה, זה באמת אומר שהדר זה הסוף. תשרי הוא ראש השנה, אבל מבחינת המניין של החודשים הוא באמצע שנה. יש איזה יותר רצף. אפשר גם להגיד את זה הפוך. מתחילה שנה חדשה, אבל עכשיו אנחנו רוצים להגיד את זה ככה. אז יש משהו בצחוק של
יש משהו בחודש אדר, שהוא סוג של סיום של השנה. שלב, שלב. אם אנחנו אומרים שבאלול הקדוש ברוך הוא מקבל אותנו בסבר פנים יפות ומראה לנו פנים שוחקות, זה אומר ש... זה מאוד מתחבר למה שאמרנו, שאילול זה עבודה שלנו יותר, תשרי, זה ההתחזקות שלנו. ואנחנו נמצאים בכל מיני כן נצליח ולא נצליח, והתרחקנו, ואז הקדוש ברוך הוא מראה לנו פנים שוחקות, זה יהיה בסדר, תבואו, אני מקבל אתכם, וגם מה שקשה לכם, אני קצת צוחק על הדבר הזה, לא מתרגש, אתם, אל תתרגשו, זה אפשר. אז באדר, כשאנחנו עושים לקדוש ברוך הוא פנים שוחקות, זאת אומרת, מי צריך לחדש את הכל? יש ניסן, וניסן הקדוש ברוך הוא צריך לחדש את הכל. ואנחנו אומרים לו שיהיה בסדר, אנחנו עברה שנה, היית כל מיני דברים שבאמת היה עדיף לעשות אותם קצת אחרת, אבל בסוף אנחנו מראים לך, מקבלים אותך בספר פנים יפות, ומראים לך פנים שוחקות, ויהיה בסדר, ואתה תצליח לחדש אותנו. אנחנו בטוחים שאם תתאמץ מספיק, אז תצליח. ואנחנו... כשהקדוש ברוך הוא מראה לנו, כשלומדים את המשל של המלך בשדה, אז המלך מצד אחד יוצא אלינו. אבל כתוב בחסידות שהוא לא יוצא אלינו לאיפה שאנחנו נמצאים. המקום של המלך זה העיר, המקום של מי שצריך לעשות תשובה הוא במדבר, והמלך יוצא לשדה שזה איזו מין תחום ביניים כזה, התחום האפור, התחום של המותר. יש מי שנמצא גם שם, אבל כשהוא... עד רבה, אפילו כשהרבי הרי את המשל הזה של אדמור הזקן לקח וחתך אותו לפרוסות דקות והסביר בו את כל הפרטים במשך השנים, בהמון מאמרים והמון שיחות. ואחד הדברים שהרבי מסביר זה שהקדוש ברוך הוא מקבל את כולם בסבר פנים יפות, זה מי שמגיע למדבר. סליחה, לשדה. עוד פעם, החלוקה בחסידות זה שיש את העיר, שזה עיר קודשנו, זה התחום של הקדושה. יש את המדבר שזה התחום של הקליפה, ולשם המלך לא מגיע. ארץ אשר לא עבר באיש ולא ישב אדם שם, האדם דקדושה לא יושב במדבר. והשדה זה התחום של היתר. זה לא מצווה, זה לא קדושה, זה גם לא איסור. ולשם המלך יוצא. מי שנמצא כל השנה במקום של החולין, המלך אומר לו, בוא, תבוא ותתלווה אליי לעיר. אחר כך, זה המשל. איי, ומה עם מי שבמדבר? אז המלך קורא לו. המלך לא נכנס למדבר, אבל המלך נותן לו כוח להתקרב, ובמאמרים של הרבי על המשל הזה, אז הוא אומר שמקבל את כולם בסבר פנים יפות, זה מי שבא. מישהו מגיע, והמלך מקבל אותו. הוא מגיע. ומראה פנים שוחקות, זה למי שעדיין נמצא רחוק. והוא רק מרחוק, מראה לו פנים שוחקות, אני אוהב אותך, אני מאמין בך, אני נותן לך כוח להתקרב אליי. אז לפי זה, אם אנחנו נעשה את ההקבלה, להגיד שהקדוש ברוך הוא, אנחנו מקבלים אותו בסבר פנים יפות ומראים לו פנים שוחקות, זה שמקבלים אותו בסבר פנים יפות, שהוא מגיע ומראים לו פנים שוחקות, אנחנו נמצאים כאן, אנחנו לא זזים לשום מקום. אבל אם תבוא, ואנחנו מאמינים שאתה יכול, ומראים לו פנים שוחקות, מזמינים את הקדוש ברוך הוא לתוך המציאות שלנו, או לחדש אותנו, או להמתיק את המציאות שלנו, או מה ש... להסתדר עם המקום שאנחנו נמצאים בו. עכשיו שוב, הכל נמצא, נשמע קצת כמו להתפרע עם לעשות איזה הקבלה, איזה היפוך, אבל כן אם רוצים לבוא ולהגיד לתת לזה איזשהו, לתמוך את זה, לתת לזה חיזוק, ביסוס, אז הדבר הזה כתוב שחודש אדר שייך לעניין של דירה בתחתונים. הדר זה א' דר, א' זה אלופו של עולם, דר כאן למטה, כמובן מאוד מאוד שייך להלחיות עם הזמן, לפרשות שקוראים, פרשיות שקוראים בתורה בחודש הדר, השבוע קוראים פרשת תרומה, ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם, ובדרך כלל בחודש הדר יש לנו את תרומה ותצווה ויקל פקודי בחלוקה כזאת, לא תמיד הכל נכנס ממש בתוך חודש הדר, אבל בגדול חודש הדר זה הפרשיות של המשכן, של הדירה בתחתונים. ואם השם רוצה דירה בתחתונים, אז אין טעם שאנחנו נצא מאיפה שאנחנו ונלך אליו. אנחנו כאן למטה, ואנחנו מזמינים אותו לבוא לכאן. זה דירה בתחתונים, זה מה שהוא רוצה. איי, זה נראה קצת מוזר, איך השם השמיים ושמי השמיים לא יחלקלוך, אף כי הבית הזה, כמו ששלמה אומר בתפילה, איך השם שהוא אין סוף יצליח להיכנס בעולם הזה. כתוב שיש דברים שבן אדם לא רואה אפילו בחלום, כמו פילה דאילה בקופה דמחתה. פיל שנכנס בחור של המחת, זאת אומרת שאיך אין סוף יכול להיכנס לעולם הזה, אבל בסוף זה כן החלום שאנחנו חולמים.
של דירה בתחתונים. אז זה נראה קצת מוזר, איך השם שהגדול יצליח להיכנס במקום כזה קטן, אז צריך להראות לו פנים צוחקות, ונגיד, זה מאוד מצחיק, אבל זה אפשר. אתה תיכנס לכאן, יש משהו, אנחנו מזמינים בחודש אדר את הקדוש ברוך הוא למקום שבו אנחנו נמצאים. ואנחנו עושים את זה בסבר פנים, בסבר פנים, שלבי הסבר, בסבר פנים יפות, ומראים לו פנים שוחקות. החוש של השחוק של חודש אדר, זה היכולת שלנו להראות לקדוש ברוך פנים שוחקות, מאיפה שאנחנו נמצאים, ולהזמין אותנו, להזמין אותו אל תוך העולם שלנו. זה, והעבודה הזאת, לפי מה שאמרנו, היא העבודה של סוף השנה. אדר זה סוף השנה. גומרים את מה שהיה, ניסן יהיה שנה חדשה לגמרי. יש כמובן קשר, יש עבודה לחבר אותם, מסמך גאולה לגאולה, להמשיך את השמחה של אדר, משנכנס אדר מרבים שמחה של גאולת פורים, לשמחה של ניסן, של גאולת פסח, ככה חז"ל אומרים לנו, אבל בסוף הכל זה להמשיך את ה... בכל זאת אדר הוא הסוף של השנה. אז כעת אם רוצים לחבר את הכל ולשאול איפה אנחנו רואים שצריך לצחוק בסוף, ומי שצוחק בסוף זה דווקא הבתולה, המזל של חודש אלול, דווקא האישה. אז איפה, שוב, אז זה, אם רוצים לחבר את כל הבדיחות שלנו ביחד ולראות שהן רציניות מאוד, איפה זה כתוב? ותשחק ליום אחרון, נכון. באשת חיל אנחנו אומרים על האישה, עוז והדר לבושה, ותשחק ליום אחרון. האישה... האישה הטובה, אשת חיל האמיתית, כתוב בה עוז והדר לבושה, זה פסוק שצריך להבין אותו בכלל, מה הקשר בין ההתחלה שלו לסוף שלו, מה הקשר בין עוז והדר לבושה לבתשחק ליום אחרון. ונשאיר את זה להמשך ההתבוננות, אבל יש איזושהי, יש מעלה באישה הטובה, באשת חיל, שהיא שוחקת ליום אחרון. מה זה ותשחק ליום אחרון? בפשט, יש כמה פירושים, רוב הפירושים בפשט מסתובבים זה סביב היום האחרון לחיים. או שהיא כל החיים בסדר, כל החיים עוז והדר לבושה, כל החיים היא, כל הלבושים שלה, אם נגיד את זה בלשון חסידיות, הם בשלמות, המחשבה, הדיבור והמעשה. מכיוון שעיקר המעלה של האישה, בלשון חזל תמיד זה אישה צנועה, תגיד גם הלבושים כפשוטו, הבגדים שלהם באופן של עוז והדר, ובעצמו אפשר להתבונן בזה, שחסיד צריך להיות אז פנים, בקדושה, הזות הקדושה. כאן אבל יכול להיות הזות הקדושה באופן שהוא לא טוב. אם הוא עזות הקדושה הזו באופן טוב, יכול להיות עזות באופן לא טוב, שזה עזות, עזות מצח, שמקשרים אותו גם בתנ״ך וגם אחר כך לפריצות, לחוסר צניעות. שמישהו לא, עזות, לכאורה עזות פנים זה הפוך מבושת פנים, ככה בפשט ובחזל. אם הבושה והצניעות הולכות ביחד, אז אני יכול לחשוב שהעזות וחלילה הפריצות או ההפך הצניעות זה משהו שהולך ביחד. ואז גם אולי אני יכול לחשוב שאז מה לעשות, אז אם נכון לכולם ועוד יותר נכון לנשים, אם אני צנוע, אם אישה היא אישה צנועה, אז זה לא שייך לעזות. לא שייך לה, כן, הוא פרצת, לא שייך לה לבוא באיזה תוקף. אבל אנחנו יודעים, ורב תמיד מסביר את זה על אשת חיל, שזה משהו מאוד בולט באשת חיל, שהאישה הטובה, שהיא אישה הצנועה, באשת חיל, היא לא אישה שמסתגרת, שלא יוצאת החוצה. אשת חיל שם היא כולה, היא עושה חיל.
והיא עובדת בשדה, ועושה עסקים, ופיה פתחה בחוכמה ותורת חסד הלשונה, יש לה המון המון נוכחות, יש לה המון המון עזות, עוז והדר לבושה. אבל העזות הזאת היא בעצמה באופן של הדר. עכשיו, אני יכול להיות שההתבלטות שלי, העזות שלי לפרוץ, זה פוגע בצניעות שלי, ויכול להיות בדיוק הפוך. כמו שאב מסביר בעל הצנע לכת עם השם אלוקיך, שוב, זה לא הצנע שבט, זה לא הצנע התחבט, זה הצנע לכת. הולכים עם הצניעות, הרב אתם אומרים שהצנע זה הצדיק נע, שדווקא כמה שבן אדם הוא יותר צנוע, פחות עסוק בעצמו, ככה הוא יותר יכול לצאת החוצה בלי, כשאני צריך לצאת החוצה ולהרגיש שזה עזות, שוב, חלילה לא טובה, עזות פרוצה, זאת אומרת, כאילו, גיד, טוב, צנוע לא צנוע נעים לי, כן, זאת אומרת שאני יכול לשוב, שאני צריך לצאת החוץ ואומר לא נעים לי, אמרתי, מה זה לא נעים? הנה אני לא מפחד. יש דברים שצריך להתבייש מהם, אני לא מתבייש, אני אז פנים. אני מחצין את כל הדברים, גם דברים שצריך להצניע, אני לא מפחד, אני כאן. וזה דבר לא טוב. ויכול להיות שאני אומר, מה אתה מתעסק בעצמך? אני כאן, זה לא, שאני כאן, יש שליחות, יש תפקיד, יש ייעוד, יש משהו שאני צריך להגיד החוצה. וכמה שאני פחות מבליט את עצמי ויותר מבליט את העניין שאני צריך להגיד, אז אני יותר צנוע. אני רואה ואינו נראה. אני עושה את מה שצריך לעשות ואני לא חושב על עצמי, ואני לא חושב על עצמי, אף אחד לא חושב עליי. אף אחד לא רואה אותי. העזות שלי היא באה עם הדר. הדר זה הדר לבושה. זה לבוש שהוא הדור, הוא מכובד, הוא יכול להיות הכי עז, יחד עם הדר. בהמשך נחזור לזה. אז יש אישה שההנהגה שלה היא עוז והדר לבושה. אפילו אפשר להגיד שזה, כמו שקצת אמרנו כעת, שזה זה איזון. ואז ותשחק ליום אחרון, היא לא דואגת מהיום האחרון. בסוף, כשיבוא היום של החשבון, אז היא אומרת, גם היה לי את העזות לעשות מה שצריך, גם היה לי את ההדר לעשות את ה... כן, המקום שאנחנו הכי מכירים את המילה הדר בהקשר של צניעות, זה מאמר חזל, הדר מצווה צניעות. ההדר של המצווה זה הצניעות שלה. עוד פעם, שאתה עסוק במצווה ולא עסוק בלהסתכל מבחוץ ואיך אני נראה ומה התדמית שלי, שזה הצניעות האמיתית. בן אדם צנוע, זה בן אדם שלא מובליט את עצמו, זה ההדר של המצווה. מה שקורה כאן זה הדבר בעצמו. אז אם מישהו יכול להגיד על עצמו, אישה טובה יכולה להגיד שגם היה לי עוז וגם היה לי הדר, גם לא נמנעתי בגלל בושה רעה לא מלעשות את מה שצריך לעשות. וגם היה לי הדר, הדר מצווה צניעות, עשיתי את הכל בצורה הכי מתוקנת, אז יגיע היום אחרון, אני אשחק ממנו, או שכבר, שפרשים שם אומרים את זה בסורות שונות, אולי כבר עכשיו, ותשחק ליום אחרון, האישה נמצאת או שכשהיא מגיעה ליום אחרון, היא צוחקת, או שעכשיו באמת יבוא יום אחרון, אני לא דואגת, אני צוחקת על זה, אני בסדר. עכשיו, מתוך הדבר הזה, אני נוסע עכשיו טיפה להתבונן בעניין של בעבודה הזאת, של ותשחק ליום אחרון. אני חושב, וככה, לפעמים יותר נחזור כאשר את זה לחלק הראשון של הפסוק, לפעמים פחות, אבל טוב, ככה, כדרכנו בכל דבר, אז נעשה להגיד כאן פירושים של הכנעה, הבדלה, המתקה. בפירושים של העבודה הזאת, של השחוק. ושוב, רק נגיד, החוש של הדר זה שחוק, והדר זה סוף השנה. אז זה היום האחרון, החודש האחרון, עד שמגיעים ליום האחרון של השנה. אפשר להגיד כן, אתה אוהבים, אתה מגיד, כשנכנס אדם מרבין בשמחה, זה לא נעצר בפורים, זה ממשיך הלאה והלאה. בתוך חודש הדר, היום הכי שמח זה היום האחרון, שהוא היום האחרון של הדר, והוא היום האחרון של השנה. ולכן הכי הרבה ותשחק, זה ותשחק ליום האחרון. אבל מה זה ותשחק ליום האחרון? מה זה בעבודה שלנו ותשחק ליום אחרון. להוסיף עוד לפני שנענה על זה, אז נוסיף עוד חיזוק, עוד הידוק לדבר הזה, שהצחוק שייך דווקא לסוף, פסוק מפורש, ותשחק ליום אחרון, אבל יש עוד מאמר חז"ל על צחוק. בכלל, לצחוק זה טוב או לא טוב? מותר לצחוק? ממש לצחוק לגמרי, מכל הלב, בפה מלא. אז בגלל החורבן, כתוב, אז היא מלא שחוק פינו. ואפילו, לכאורה, זה אפילו לא קשור לחורבן. חז"ל אומרים, אסור לאדם שימלא פיו שחוק בעולם הזה.
רק נגיד שאצל בעלי הנרבים הליטאים, אז היו אנשים שכשהיו צוחקים, מה שמצחיק אותם, היו נרסים יד לפה. וצוחקים שהפה לא יהיה מלא צחוק, שיהיה עוד משהו בפה, שאסור למלא צחוק פה, ואני אומר, אז רק לחשוב על זה, זה כל כך מצחיק שזה... אבל ככה אומרים שזה באמת, שיש אנשים כאלה אמיתיים. אבל אז קודם כל אנחנו לא צריכים לדאוג מזה, בגלל שהרבי אמר שכבר התחיל העניין של... של, של העולם, שכבר התחיל העניין של אז ימלא שחוק פינו. כבר מספיק ביום אחרון, מספיק בסוף הגלות, וברגע מוכנים לתחילת הגאולה, שכבר מתחיל העניין של אז ימלא שחוק פינו. הרב המליץ על זה פעם, שאם רוצים, במרבין בשמחה נמצא, יש תמונה של הרבי הרייט שצוחק ככה, צחוק גדול עם כל הלב, להסתכל על זה, זה סגולה, סגולה לשמחה, סגולה להתחיל את העניין של אז ימלא שחוק פינו. נו, סייף יצחק, כן? אז ה... אבל זה עוד פעם אומר שהעניין של השחוק, יש עניין של שחוק, עניין מצוין, אבל אז, זה ביום האחרון, זה בסוף. צוחק, איך אומרים את זה היום? צוחק מי שצוחק אחרון. הצחוק צריך לבוא בסוף, צריך לצחוק אחרון. וגם זה צריך להתבונן, גם אם זה כל כך טוב, אז למה זה בא רק ביום האחרון? למה אסור לאדם שימלא פיו שחוק בעולם הזה? בסדר, אז כל הדברים האלה ננסה עכשיו לחשוב עליהם. אז התשובה היא ודאי, כמו שאמרו, שצחוק זה המתקה. המתקה באה בסוף. הצחוק זה לקחת משהו, כמו שאמרנו, על פחד יצחק. לקחת משהו שהוא, לא, מספרים בדיחה, אז ממה צוחקים? שבסוף יש איזה פאנצ'ליין, איזה משהו מתהפך, משהו שלא צפית אותו, ואז הצחוק הוא בא, כשאתה שומר אותו לסוף, אז הוא מצחיק. אם מההתחלה זה לא... זה לא כל כך תופס. אני רק אגיד שפעם אחת, זה קורה הרבה פעמים, זוכר את זה פעם מאוד מאוד חזק, שהרב אמר משהו בשיעור, וזה היה משהו שבעיניו, זה היה סוג של בדיחה. לא בדיחה, בדיחה, הוא ציטט איזה תיאוריה מדעית, שמישהו מאוד מאוד חכם הגיע לאיזו מסקנה, שבשביל זה היית צריך לעשות מחקר, זה משהו פשוט, הוא סיפר את זה. וכשהוא סיפר, לפני שהוא התחיל לספר, ובטח לפני שהוא הגיע לפאנצ'ליין, כל הקהל צחק. בגלל שהוא סיפר את זה עם פנים כל כך מבודחות, שאנשים הבינו שזה בדיחה, והם פשוט התחילו לצחוק לפני שהוא הגיע לסוף. כשהוא הגיע לסוף, באמת, זה לא היה כל כך כל כך מצחיק. אבל זה היה, אני אומר, אז יש אנשים שיכולים להתחיל את ה... שהם כבר ביום האחרון וכולם צוחקים איתם. אבל... יש משהו בזה שהצחוק בא בסוף, וזה עבודה שלנו בחודש אדר. אז מה זה... מה זה אבל תשחק ליום אחרון? אז אפשר להתבונן, שאפשר לעשות כל מיני התבוננויות. שהקדוש ברוך הוא מראה לנו פנים שוחקות בחודש אלול. אז אחד ההתבוננויות שאפשר לעשות בדבר הזה, כמו שקצת רמזנו כשאמרנו את זה, שהקדוש ברוך הוא כתוב שהקדוש ברוך הוא מראה, מקבל את כולם בסבר פנים יפות ומראה פנים שוחקות לכולם. אז אחד, אמרנו קודם, מה זה שני הדברים האלה? פנים יפות ופנים שוחקות ומקבל ומראה. אז אחד הדברים, יש פעם... זה שיעור שהערכנו בדבר הזה, כנראה לי שהתבוננות אמיתית, יש כאילו, יש לה, אפשר להרגיש אותה באחד המאמרים של הרבי, זה שהקדוש ברוך הוא מקבל אותי בסבב פנים יפות, הכוונה שהוא מקבל את הצדדים הטובים שלי. אני בא למלך, אני בא עם דברים טובים, ויש לי גם נבח צדדים פחות מוצלחים באישיות שלי. אני משתדל אולי גם לעמוד ככה שיראו את בזווית כזאת, שהכי יראו את הדברים המוצלחים שלי, ודברים פחות מוצלחים לא כל כך יראו אותם. אני יכול לחשוב שאני מצליח להסתיר אותם מהמלך, והאמת שאני לא מצליח. אז שהוא מראה לי, הוא מקבל אותי בסבב פנים יפות, הכוונה שהוא מקבל את הדברים הטובים, אני בא אליו, אני משקיע, אני עושה מצוות, אני בדברים טובים, הוא מקבל את זה בסבב פנים יפות. ויש גם את הדברים פחות מוצלחים, ואז הוא מראה לי פנים שוחקות, הוא גם מראה לי שכן, כן, קלטתי אותך, על מי אתה עובד. אני רואה את הדברים האלה, והוא גם אומר לי, נו, נו, בסדר, ואתה כזה לחוץ. חסידים צוחקים מזה, זה לא... אז יש לך כל מיני פדיחות, אז צוחקים עליהם ועוברים הלאה. לא צריך לעשות כזה עסק מהעבירות שלך, מהבעיות שלך. אפילו יש, כמו שכתוב שמתחלף השין השמאלית והשין הימנית מתחלפות, שהפנים שוחקות הן פנים שוחקות. ששוחק לי את הדברים הלא טובים. אני רואה אותם, אני לא... את הדברים הטובים אני מקבל, בסדר פנים יפות. דברים הלא טובים אני צוחק עליהם. אז אם אנחנו רוצים להשלים את כל הדימוי, ולהגיד שגם מסתכלים על הקדוש ברוך הוא ככה, מסתכלים על חיים ככה, השם עשה הרבה דברים טובים השנה, ואני מאוד מאוד שמח בהם, והיו דברים פחות מוצלחים, בסדר, נו, תצחק על זה, זה עובר. אני יכול גם לקחת את זה קצת בכיוון אחר, לחשבון נפש שלי.
כשהשם עושה חשבון, אז אני מאוד מאוד אשמח שהוא יראה את כל הדברים הטובים שלי וייתן להם הרבה הרבה משקל, והדברים פחות מוצלחים. אבל כשאני מסתכל, כשאני עושה חשבון נפש בסוף השנה, חשבון נפש חסידי, אז מה אני, אז אני בקצר פנים שוחקות. עשיתי והצלחתי ולמדתי והתפללתי, נו. אני יכול לצחוק על הכל. וזה באמת עדיף לעשות ביום האחרון, גם בשביל לצחוק, להספיק את הכל. לצחוק על הכל, שלא יהיה לי, יש... כמה סיפורי חסידים מסיפורי הסתלקות. יש סיפורי צדיקים של סיפורי הסתלקות. שזה תמיד איזו הסתלקות כזאת, נוראת הוד. יש סיפורי חסידים של סיפורי הסתלקות, שחסידים מוצלחים, פשוט צוחקים בזמן של ההסתלקות. אני חושב, עולה לי עכשיו בראש ארבעה סיפורים. אני בטוח שאפשר למצוא עוד. אני אגיד ש... יש נגינה. נגינה זה גבולי, אבל יש... אני חושב רק אם כתוב, ראיתי פעם בספר לא חסידי, שאם בן אדם נמצא ברבים ונזכר בסיפור, צריך לספר, אבל זה וורט כל כך חסידי, רק כמה סיפורי, יש סיפור ידוע, סיפור קוצקאי, שחסיד קוצק, שלפני שהוא הסתלק, אומר שעכשיו בא אליי, כל החיים הייתי, הסתדל לעבוד, עבודה פנים, כאילו לא... וקוצק היו מאוד מאוד מסתירים את המצוות, אומרים שהיה יותר קשה לתפוס חסיד קוצק עושה מצווה ולתפוס מישהו אחר עושה עבירה. שהיו מאוד מאוד בעצנה לכת. הוא ככה אמר שעכשיו בא אליי היצר הרע ורוצה שעכשיו אני אעשה איזה משהו דרמטי, איזה שמע ישראל, איזה... ואני אומר לו, הפייג, אצבע משולשת, לא ביטוי כל כך יפה, אבל... ואז יצתה נשמתו. ששם הוא תפס אותו, שכל החיים לא... שבזה שהוא שיתף, כמה הסברים בסיפור הזה, אבל כאילו, לצחוק על זה. יש סיפור, באותו בית מדרש שיותר מאוחר, אני חושב שהוא סיפור המקובל בגור, שחסיד גסס, ואז ניגש אליו חבר שלו, מתכופף ולוחש לו, ונראה לי שאתה צריך לברך עכשיו שהחיינו, זה הפעם הראשונה שאתה מת. זה... ואגב, במאמר מוסגר, היו צדיקים שנהגו לברך שהחיינו לפני שהם מסתלקים. היה צדיק, זאת אומרת, יש סיפור, אני עכשיו כבר לא זוכר את השמות. זה שני סיפורים צדיקים שהסתלקו בחנוכה, בני ראשון. אמרו שהם רוצים לברך שהחיינו לפני שהם נפטרים, ואני כבר אמצא את הפתרון. היה צדיק שככה היה אצלו. והצדיק אחר שכל החיים סיפר את הסיפור על אותו אחד, וגם הוא נפטר בעיני ראשון. בעצם זה היה עושה את זה מאוד יפה. הוא אמר את המאוזור, הוא אמר את כל הדברים שאומרים באותו ערב חנוכה, לפני הדלקת נרות. כדי שלא יהיה לו הפסק, בין שהחיינו להסתלקות. ואז זה לא מיד, אבל הוא רצה לא לדבר מאז השחיינו, גם לא חשבו שזה יקרה. הוא היה מאושפז, אבל דווקא היה השתפרות וזה. מאחרי השחיינו הוא לא דיבר עד ההסתלקות. אז יש... ושני סיפורים חבדיים ידועים. אחד זה רב שמואל מונקס, שהיה הליצן הכי גדול, הבדחן הכי גדול בחבד, שכשהוא הגיע הזמן להיפטר מהעולם, הוא רצה שיהיה מניין, שיהיה מניין בישראל. הוא הלך לאסוף מניין. והוא קהל כל מיני חסידים, הוא אמר להם, בוא, ראית פעם איזה מתפגרת? בוא, יש כאן אחרי מאחורי הבניין. ואסף כמה אנשים, וכשהם נכנסו, היה שם קש, והוא נשכב על הרצפה ומת. אז שוב, זה חוש, רק עוד סיפור אחד מאוד סוג, שהיה חסיד. מי שיודע לעשות את זה. שוב, זה רק שזה, שוב, שזה כמו שזה, זה אחד, שזה בתשחק ליום אחרון. הוא לא יכול להתאפק, גם ברגע האחרון הוא צריך לעשות איזה בדיחה מעצמו. שאני אז מתפגרת. רק אחרון. של היה חסיד חבד, אני לא זוכר אם יודעים את השם שלו או לא, שהגיע הזמנו להסתלק מהעולם, הוא היה בשליחות, בשליחות עוד לפני שהרבי שלח שלוחים, מהשליחות של השדרים, כמו רביל, ונבח, מניין, מגיעים חברה קדיש, הם מטסים אנשים ואומרים לו, תגיד וידוי. אז הוא אומר להם, לא, אין לי על מה, כאילו אני... בינוני של טיין, אל תראה בו אומר שצריך להיות בינוני, זה מה שעושה, אין לי על מה להגיד בידוי.
יהודי, אומר לי, פתאום, עכשיו, רק צריך להניח שזה היה מקום רחוק, הוא היה שם החסיד היחיד, והם כולם היו לא חסידים, אולי מתנגדים, מלאי רצינות ויראת שמיים, והוא חשב, אני אפילו יודע מה הוא חשב בלב, אבל הוא חשב שזה מאוד יעשה להם טוב לשמוע, שהוא לא צריך לעשות, להגיד וידוי. מה, יהודי, בסוף אומר, תשמעו, שומע כעונה, אתם תגידו את הוידוי ואני אקשיב. טוב, אז הם אומרים, אשמנו, והוא מקשיב סלם, לא. בגדנו, לא. גזלנו, אחד אחרי השני, עד שמגיעים ללעצנו, ואז הוא אומר להם, לא, ומה שהתלוצצתי מהמתנגדים, אני לא מתחרט. ועד כאן הסיפור, אני נוהג להוסיף, ויצתה נשמתו בלעצנו, אבל לא בטוח שזה, אולי המשיכו, אולי שם הם הלכו, אני לא יודע. אבל זה ותשחק ליום אחרון, שמגיע הסוף, ובן אדם מסוגל לצחוק, אני חושב שהוא עיקר, אז כאן אולי מסוגל לצחוק על אחרים, אבל עיקר הסיפורים שבן אדם מסוגל לצחוק על עצמו. עשית, בנית, מסתכל, כן, יש איזה יום שבן אדם לפני שהופתע מהעולם, כל החיים עוברים לפניו כמו סרט, ואני מסתכל, אז זה פירוש אחד, ותשחק ליום אחד. עכשיו שוב, אפשר לעשות את זה כל יום, אפשר לעשות את זה כל שנה, בחודש אדר, גומרים את השנה, מסתכלים ואומרים, נו, צוחקים, עכשיו שוב, לא, אפשר לעשות את זה באיזה מרירות, ואוי ובוי, ולא הספקתי כלום השנה, וגם מה שעשיתי, הוא לא שווה שום דבר, אז זה כמובן לא הכוונה. זה בכיף, בצחוק. עברה שנה, לא עשיתי שום דבר. גם מה שעשיתי הוא לא שווה שום דבר. שהשם יחדש אותנו, שעברה שנה חדשה. זה היה פירוש אחד. אפשר להגיד, אם אנחנו רוצים לדבר על הכנעה, הבדל ההמתקה, זה פירוש של הכנעה בתוך העניין הזה של ותשחק ליום אחרון. שמגיע יום אחרון, ואני צוחק על כל מה שהיה. למה עושים את זה רק בסוף? שאנחנו קודם כל כדי להספיק הכל. שלא יישאר, אני יכול לצחוק על הכל, ואז להגיד, יש לי עוד רגע לחשוב, להגיד, כל הכבוד לי, איך עשיתי את העבודה הזאת של לצחוק על הכל. אז לכן כדאי לחכות ממש ממש לרגע האחרון, שלא יישאר שום דבר מחוץ לבדיחה שלי. אבל אפשר להגיד קצת יותר מזה, שכל החיים שלי, כשאני צוחק על עצמי, סליחה, כל החיים, אם אני אצחק על עצמי לגמרי, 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 אז זה יפרק לי את כל העבודה. שמה, שום דבר לא רציני, אז הכל משחק, אז שום דבר שאני עושה לא שווה, אולי גם שום דבר לא טוב שאני עושה לא כך חשוב, הכל לא משנה, זה גרוע מאוד, זה קליפת פלישתים, פלישתים ליצנים היו, הכל לא חשוב, הכל לא משנה, הכל, מה פתאום? המשחק הזה הוא משחק מאוד רציני, המשחק הזה הוא מאוד חשוב, רק כשאתה מגיע לסוף, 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 אתה יכול להסתכל, כבר אין לי מה לעשות, להסתכל ולהגיד, מצחיק מאוד כל מה שהיה כאן, הכל היה כאן פורים שפיל, הכל היה הצגה. יש ביטוי פורים שפיל, זה הצגה של פורים, אבל יש, שפיל זה, כשאומרים פורים שפיל, הכוונה, שפיל שם זה ביידיש, זה משחק, זה צחוק, זה הצגה, אבל שפיל זה גם מילה בארמית שמופיעה בחזל, אומרים שפיל לסייפה דקרא, תסתכל לסוף המקרא, בן אדם שואל שאלה, אומרים, אומר, תקרא עוד כמה פסוקים, השאלה שלך תתיישב, הרב כשהוא מסביר, תמיד אומר, צריך לתכנעה, אני צריך להבין, אתה לא מבין, כי לא למדת הכל, תמשיך ללמוד עוד, אתה תבין יותר טוב, נגיד שהשפיל זה בא לסייפה דקרא, הפורים שפיל, הבדיחה, הצחוק, זה בא בסוף, בסוף הפסוק. כל החיים אתה שומר על רצינות מסוימת, שנצרכת בשביל לעשות דברים כמו שצריך, אבל כשמגיעים בסוף אפשר לשחרר, אפשר לצחוק. זה אסור לאדם שימלא שחרור פיו בעולם הזה, כי אז הוא לא יתייחס מספיק ברצינות לעולם הזה. אבל כשאתה מגיע לעולם הבא, אתה יכול להסתכל אחורה ולצחוק לגמרי על העולם הזה, כי זה באמת העולם הזה, הוא לא שווה. בקוץ, כי אומרים שלא שווה אפילו הנחה אחת. בדיחה, בדיחה טובה. הסיפור של החסיד שצוחק על המתנגדים, אז הוא חושב שדווקא כדאי שגם תוך כדי החיים הם קצת יצחקו. אסור שימלא שחוק פיו בעולם הזה. חוץ מזה, אולי הוא אמר את זה בסוף. אולי הוא קיווה שהם יבואו איתו. אבל לפחות שהם ייהנו מהחוש שלו ביום האחרון. אפשר להגיד, שוותשחק ליום אחרון, מה זה שוב, אומרים לי, בלם, שוב, כתוב שוב יום אחד לפני מיטתך. בלם צריך לחשוב שאולי, אולי, ואז חוזר, אדם לא יודע מתי הוא ימות, אז כל יום הוא צריך לעשות תשובה. אני אגיד ששחק, ותשחק ליום אחרון, ואדם לא יודע מתי הוא יום האחרון, אז כל יום הוא צריך לצחוק. שמה הוא ימות ולא הספיק לצחוק קודם. אז שמה הוא ימות ולא הספיק לעשות תשובה. או אני אגיד צריך לצחוק, שלעשות תשובה זה לצחוק. תשובה צריך לעשות בבת צחוק, תשובה צריכה להיות בשמחה. תשובה צריכה להיות עם פנים צוחקות, בכל המובנים של תשובה. מה שאומרנו עכשיו, יש תשובה של להשיב את הכל השם. לצחוק על זה שחשבתי שאני עשיתי כאן משהו, שאני ניהלתי את האירוע. כל השם עשה, ואז אני צוחק.
וזה אפשר, כמו שאמרנו, אפשר בסוף החיים, אפשר בסוף השנה. יש כאלה שעושים כל ערב ראש חודש תשובה, ועושים כל יום קריאת שמע על המיטה, ותשחק ליום אחרון. בסוף של היום צריך לצחוק. יש, מה זה שוב יום אחד לפני מיטתך? שאת בונן בזה בכל מיני אופנים, אבל אחד הדברים ש... אבל כל יום תעשה תשובה. אני חושב שאפשר לצייר את זה שבנם יולדות כל יום באמת, אולי מחר אני אמות. ואם מחר אני אמות, אז מה אני עושה? אז איך אני מתנהג? זה שאומרים לבן אדם, כאילו אם בן אדם יבוא ויגיד לו, תשמע, מחר אתה מת. מה בן אדם עושה? אז אני עושה תשובה ותקן, וצריך להתעסק בדברים רציניים. אבל אם בן אדם כל יום צריך להסתכל ככה, אפשר שאחד המדדים לחיים טובים זה מה תעשה אם יגידו לך חלילה, בן אדם מגיע לרופא, הרופא אסור לו להגיד כזה דבר, ויש רופאים שלא יודעים את זה, ושהם מרשים לעצמם לטעות ולהיות נושא לבדיחות, אומרים לבן אדם, תשמע, יש לך עוד שבוע, יש לך עוד חודש. מה בן אדם עושה? האחד המדדים זה אם אתה חי את החיים שלך טוב, זה האם מישהו אמר לך מה היית עושה. אם בן אדם חי טוב, יהודי בגימטריה חי טוב, הוא לא עשה כלום. אני עושה בחיים שלי, כאילו בן אדם, אז אני אעשה ספיק, את מה שלא עשיתי נכון, נתקן, לא, בן אדם שחי טוב, אז אני עושה היום את מה שאני רוצה לעשות היום. זה בכלל לא משנה מה יהיה מחר. אני לא דוחה דברים טובים לאחר כך, אני לא עושה עכשיו פדיחות, יום אחד אני אתקן אותם. אני חי, בהשגחה פרטית, אתמול קיבלתי איזה חוברת שיצאה לזכרו של יהודה דימנטמן, השם יקום דמו. היה אברך מחומש שנרצח לפני... שנה וקצת, שנה וחודשיים, בטבת, לפני שנה. וכשאחרי שהוא נרצח, ראיתי שמישהו מצא איזה משהו שהוא הגיב כמה שנים קודם באיזה פורום. זה פורום של נוער, ומישהו שם שאל, מה היית עושה אם היו אומרים לך שיש לך שבוע לחיות? אז אם יש לי רק שבוע לחיות, היית צריך ללמוד תורה בחומש. ראיתי, זה מאוד מאוד התרגשתי. בן אדם, ומה הוא עשה באמת שנשאר לו רק שבוע לחיות? הוא למד תורה בחומש. גם שנשאר לו שבועיים, גם אחד זה מה שהוא עשה. אז בן אדם עושה את הדבר מה היית עושה אם עוד שבוע יגידו לך שאתה מסתלק מהעולם? היית עושה את מה שאני עושה עכשיו. זה סימן של חיים טובים. זה סימן שבן אדם חי טוב. וזה ותשחק ליום אחרון במובן הזה. ומה יקרה אם תמות מחר? ואם היום זה היום האחרון? כלום. אני שוחק על זה. אני עושה את מה יקרה. זה מה שאני עושה עכשיו. כשבן אדם מסוגל להסתכל, במובן הזה זה יגיד שבן אדם מסתוכל להסתכל על כל החיים שלו מפרספקטיבה של היום האחרון. ולשאול מה חשוב, מה לא חשוב. יש דברים שאני אומר, אם הייתי יודע שזה חי, אז מה אני מבזבז את הזמן? אם הייתי ביום האחרון נחשוב שזה בזבוז זמן, אז גם היום אני חושב שזה בזבוז זמן. אז אני לא עושה את זה. עוד פעם, בן אדם יכול להסתכל על זה שאני חי באיזה יראה, באיזה כובד ראש, באיזה לחץ כל הזמן, שאולי אני אמות מחר. אני אומר, כאילו, מה... בסוף אני אמות, נכון? בינתיים, עד שיעדכנו כאן את התנאים בעולם הזה. כתוב שלמד הרבה אמונה ביטחון, אבל זכית הפסוק של כל החיים יש ביטחון. המשך הפסוק זה שהחיים יודעים שימותו, והמתים אינם יודעים מאומה. מישהו מת, באמת יש לו חוסר ודאות מה יקרה בהמשך. הוא לא יודע. אבל אם שחי, יש דבר אחד בטוח, אני אמות. זה נותן ביטחון, תחושה של ביטחון בחיים. ואם יש לי את התחושת ביטחון הזאת בחיים, אז היא אומרת שכאן אני אמצא לזמן מסוים, ויש תכלית מסוימת לזמן הזה, ואני משחק את המשחק הזה. יגיד, יש הצגה, פתחו את המסך, בסוף הסגרו את המסך, יש לך כאן את ה-70-80 שנה שאתה על הבמה. תשחק הכי טוב. תן את המשחק הכי טוב שלך, ותרגיש לזה, תדע שזה... תדע לב, אני מתאר את זה כך, כי אני רוצה לשים את הפירוש הזה בהבדלה. תעשה הבדלה, מה חשוב, מה לא חשוב, מה עיקר, מה תפל, ומה שחשוב, לך עליו, ותשמח בזה, ומה שלא חשוב, תצחק עליו. כאילו, אולי אני אמות מחר, בטוח אני אמות, מתישהו. מה אתה עושה מזה עסק? עכשיו אני חי, ואני עושה את מה שצריך לעשות, וזהו. קצת דומה גם לחסיד שאמר, אשמנו לו, בגדנו לו, גזלנו לו, הדבר היחיד שצריך לצחוק עליו, זה אלה שלוקחים את הכל ברצינות. אני לא צריך לעשות, אני לא לוקח ברצינות, אז אני לא עושה שום דבר. אני מנצל את הזמן, יש לי כן, אצל חסיד, מה שאמרנו כרגע, על הזמן שפותחים את המסך, יש לי שבורת חסידי ידוע כזה, שחסיד שמע איזה לא, מישהו לא חסיד בוכה, הוא נתן את תוקף, אדם, יסודו מאפר, בסופו לאפר, בנפשו יביא לחמו, הוא בוכה, בוכה, מה אתה בוכה? אם היה אדם יסודו מזהב וסופו לאפר, היה מה לבכות. אבל אדם יסודו מאפר וסופו לאפר, ובאמצע אפשר לעשות לחיים. רווח נקי. זה משהו מאוד אמיתי. יסודו מאפר וסופו לאפר. באמצע אפשר לחטוף כמה דברים, אפשר להעמיד פנים שאני לא אפר. אפשר לשחק איזה משחק, אפשר להרוויח כמה דברים, אפשר לעשות לחיים, תשמח, תצחק. זה להגיד שאני צוח... ותשחק ליום האחרון, שעכשיו היום האחרון. הכל טוב.
אני נמצא כל הזמן בתודעה הזאת ש... כי זה להסתכל על על העיקר. פשוט להגיד, יש לפני ואחרי, ועכשיו אני עושה את מה שמתחשק לעשות עכשיו. עכשיו אני מרוויח את מה שאני יכול להרוויח עכשיו. אמרתי, עד שיעדכנו כאן את התנאים, אבל בינתיים כתוב ככה. גם כשאנחנו חיים גאולה, אנחנו לא רוצים לאבד את הדבר הזה. כלומר, נגיד את זה טיפה אחרת, תראו, שלומדים שיחות של הרבי, כמה שהרבי התקדם יותר לגאולה, נון א', נון ב', השיחות נהיות יותר מעצבנות. למה? כי אתה מתחיל שיחה, והרבי מסביר לך כך וכך סימנים, למה עכשיו זה הרגע הכי חשוב בהיסטוריה, הכי גדול, עכשיו בא משיח. ואם אתה קורא את זה 20 שנה אחרי, אז אתה אומר, טוב, אז מה זה מעניין אותי שבשנת תשנ"ב, בקביעות ההיא, בזה וזה, הכל יסתדר שזה הזמן הכי טוב. אלא אם כן אתה מבין שהרבי לימד אותך שכך צריך להסתכל על החיים. עכשיו זה הרגע הנכון. לא, אולי הקודם, גם מחר הוא לא יהיה. עכשיו זה הרגע, ותשחק ליום אחרון. לא, זה מוות במובן הזה שמה שיש כרגע ימות עוד שנייה. הוא יעבור, הוא לא יהיה עוד רגע. עכשיו זה היום הראשון, ועכשיו זה הבן אדם יסודו מאפר. עד עכשיו הכל העולם היה ממש לא התחיל בכלל. וממחר הכל יהיה גם לא מוצלח כל כך. עכשיו זה הזמן. מחר מתים. עכשיו תצחק. עכשיו זה יום אחרון. עכשיו תתפוס את הרגע הזה. עוד התבננות שאפשר להגיד, שבתשחק ליום אחרון, זה שבסוף אני מסתכל, אפשר להגיד אחורה, ומסתכל שהכל היה בסדר. הכל, גם כל מה שהיה נראה בעיה, ונפילה, וירידה, והסתבכות, בסוף, הכל, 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 ירידה צורך עלייה. הרב, כשהרב לימד פעם את הפסוק הזה, אז הוא אמר שעוז והדר לבושה, ותשחק ליום אחרון, זה שצוחקים, בסוף כשמגיעים להכי למטה, אז קולטים שמכאן או ירידה צורך עלייה, או כמו שרבי נחמן אמר, הירידה עצמה היא העלייה, והדבר הזה מופיע לא במילים האלה, בדרושים של אל תראה בתורה אור מגילת אסתר. הוא אומר, נפלה לא תוסיף קום בתולת ישראל. הבתולה צוחקת, היא לא תוסיף קום. וכתוב שהקדוש ברוך הוא יקים אותה, או לא, נפלה לא תוסיף, ועכשיו קום בתולת ישראל. הוא אומר, לא, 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 נפלה לא תוסיף קום, גם הקדוש ברוך הוא לא יקים אותה. היא נפלה למקום הכי טוב, למקום הכי גבוה. בעולם הזה חשוך לא רואים את זה. כשהשם הדליק את האור, ראו שזה בדיוק המקום. לא צריך ללכת לשום מקום. הירידה עצמה היא תכלית העלייה. אל תראה וכותב, דווקא בדרושים של מגילת אסתר, בדרושים של פורים. ואומר, מי שיש לו חוש בדבר הזה, זה אסתר. עוז והדר לבושה ותשחק ליום אחרון, אומר שהעוז של אסתר זה שהיא הולכת למלך. הכי, כאשר עבדתי, הכי נמוך. והיא צוחקת. עוז והדר, כולם צמים וכו', והיא, ותלבש אסתר מלכות. עוז והדר לבושה, היא הולכת לשם, היא יודעת שכשהיא תגיע הכי למטה, יש שם הדר, הדר מלשון של תשובה, מלשון לחזור. יש לה את העוז להגיע למקומות הכי קשים, הכי נמוכים, אם זה מה שהשם שולח אותה, והיא צוחקת. כי בסוף התברר שהירידה היא תכלית העלייה. בסוף התברר שהכל לצורך עלייה. וזה הפירוש של ההמתקה כאן. זה העוז והדר לבושה. האחרון, שמגיע סוף השנה, מסתכלים על כל מה שהיה וצוחקים, לא עכשיו, בהחתם, אנחנו צוחקים בביטול. יש שאני צוחק במובן הזה שיש עיקר ותפל, ואני צוחק בעיקר. זה הבדלה. ויש לבוא ולהגיד, הכל היה טוב. הכל היה מצוין, הכל בהשגחה פרטית. עכשיו, הכי זה שבדרך כלל השם צריך להגיד לי את זה, וכאן אני אומר את זה הקדוש ברוך הוא. הכל בהשגחה פרטית. כל מה שקרה, כל מה שזה, הכל, כאשר עבדתי, אבל אתה הייתי שם. ואם אתה הייתי שם, אז זה השליחות שלי. זה עד שהירידה עצמה היא תכלית העלייה, עד שיהיה לנו את המשחק ליום אחרון, חודש טוב ושמח, כל השנה שמח.